שיר 219, סיום פרק ד', מדרושי וסיפורי חז"ל על שכר המצווס שעין לא ירואה סו. בעזרא, המשלם צוחר טויב לרייוב, שיר 219, ריש י"ט. ריח יומים טויבים, מגפינת שיבוך השם מן אלב אלול תוכשין. פ"א, שנתוק 30 יום, יומים הטובים הבויים עולינו לטויבו ולברוכו. ויץ' מזכשנון גלייך, הגמצן חיידיש, הכסיל ובחשים לטויבו, ונעקוי לאוילך אחר החיתום, ידוצאי לגבי אלול, ושליש צוד הטובשים פ"א, תוך הראשון הוא ביחסי הטובשים פ"ב, ונוח הזה אחר כול אלך אחר החיתום, אז מאוף תאין בעזרת השם יזבורך, תומציים דיין, פרק ד' אינשאר הביטוחן. שזוק צריך הזה, פרק ד', בתוך הוולט, הגמצר וולט, אוי לא מומלויר, אול שטייט עם פרק ד', זה היליגי הרוכה, פון רבינו בחי, בן יוסף, זכו סויוגן רבינו, אז מוזי רגבן, שאוס עונבן, מתאחתן 20 חדושים צריק, בשיר 82, עוד מגזוק יוד עיר טוב שיניין טס, נצח שבנצח, ומיין בשיר 219, אופמן עדיין דוציאם, מתנאיבר של צילף, ופרק ד' ידעת 138 שיעורים עוד משפנציות עם פרק ד' נו 138, קוף למד חסיס בגימטריה פונקט לך הצלוחה. אני ויל מצליח זיין אין דיברס און תומבס מדף אין אהל עניונים רוכניאס גשמיאס בן אדם למוכם, בן אדם לחברוי, פרנוסה, אלס וציז דו, אלס, עוד הרבה צוגי זאת, את רויס לרנן עם פרק ד' נו, זאת אקדמית הצלוחה, אלה וזו מתגיאלטן, דיגמצת, החיליק, נו, זאת חזק וציז, תקי נצח שבנצח, תכניס כנזק בסדר שיר דוד נלם, בוק השם, אז תזכיום דוד טלפון, ומקלינג דריים, איז כמן אגן תק מיטלטן, אוי דו לא יבור כשמוי חס דה השם. פיר טוי זה רבה, פיירי גדלה, ונעזור קצת, זה אלה גוטה עידה לך, וזה נמחדר, זה חמיצווה, משטרינג צחון, וממח נוח ונוח גוטה זכן, אפילו בו זה כן יצא זין, וזין הגוטה ריד מזייניגר זכן. די עידה לך, זוג דה רבד אך בן גלייב, וזה אך פלוס אך ראיברשטן, אז עובד בצול, רואוי, וזה הדריב שזו גב מחסד הבוירי אולוב, בנויים או אולם הבו. אז איתו רונזו יסגלר. ונפיר תויז בנצוף מדרי קסוקים, תפיר די קשיר עוד מנרום גרד בו חשם בערכו, ולהמחיל אוי הווה יש, בו אולם הבו, מן יסגלר. לא יתריצי הממה לידו היא, הצולטים בידי ולטן, ומאין תסדר פוסוק וישי, פרק סמך ד' ברונב, לא כשי הנובי, בין כתרוב דו אלב פוסיק. עין לא יראות בו, אלויקים זו לא שכו, יעשה לי מחכי לוי. יהי גוטס נשגזן, אין לרעסה די איקי נשייך שזן דו אידה מאודי, פליישי גהגן, די גשמידי גהגן, שנישט שייך שזן ומפשטיין, נור אלויקים זו לא שכונו בוירי אילו מלאין, פייס בהם ליק אף. יעשה לי מחק אלוי, וסרטון גוטה זכן, פדי אלה וזה ורד מצויים, מחק אית מלארנה בעזר השם ברסיים, כונשרה בתוכן, אז אין איפה ניצן ביטויים ומביטוחן, איז חיקוי, מחכה. פשוט נלארם את זה שפעת בעזרה של. אבל זה הנוסח, הביטוי פונברטן ומצפה זין, מחכה זין, לישוע את השם, פשוט אז אלה מיצוות מייסים טויבים וסעיד מחת דו, איסר המחכה אלוהי. הגלייף, אם בואי ראוי לו, מוניזן המיצוות, תותמן מיצוות, איזה המחכה. ברוס מחמן דוי מיצוות, ואני גלייף, הסיבה אותו פפס, גוטה זכם, זו שזרוצן השם. פייק דה רבה דה רבה דה פוסק, ונאו פיר פייס, מתן פוסק, ואומר, תהי למצוא פרק למדה לדוד המלך, מור רב טובכו אשר צופנתו לראייך, דוד המלך עליין זוק, אז
finde ich scheich zum Maß bei seinem Vorstell dem Teuf die gute Sachen, was Beure Eulom gibt dort. Sie behalten die Sachen. Ich habe zuvor zu berechnen, ich habe umgerät mit Roshi, warum dem, bei den Friedrichschüren, bei den Psyche, und auch in Tiefen, ich habe auch mal umgerät mit Potsik. Und alte Lachäusen, bei den Jodern, als Doi, tut er Sachen, Doi, was mich sieht, und dort neben behalten, für die, was sie behalten, sagt für ihn. Zuvor zu berechnen. In dem Essen, als der Potsik-Tacke, was mit der Augen bringt, von ein Leroas, der Lekim, der Lostro, das finde ich kein Astere, I daf gam kapasik is bechlau nish bakamp no amekuk tarayni yeshaye. Da vort ayin lo iroato is shogu befi akoil. Dos veis nasaf menschen mekum tarayin os gibem adi chasine nechten. Wey, wey, vos var a chasine, vos zol ich dezogen, tigwen asude, ayin lo iroato. Oh, minister, anoshim noshim vetafes in dem pasik. Os gibem dot die Gleisner. Wer hat nicht gesehen, die Kleidner, was sie haben gesungen dort, ein Dingers mit Spielers, oh, ein Leroator. Aber ich will vorstellen, dass das Dach, was sie nicht schreckt zum Masber sein, führt das klar Israel, alle Jungen, weiß man, mit der Jungen, bei Jungen, der Häuser gesagt, aber ich kann nicht vorstellen, dass das Dach, was ein Leroator. Die drei Wörter, ich sage, bekannt, aber der Post kommt noch ein paar Wörter. Elohim, du lass von, no, boire, oile, malein, weiß von dem, ja, stelle mich hake, Eloi. Der Rebbe, der Rebbe Nebachi ben Yosef, will mich hasig sein Klall Israel, was ich stark dachte, und am Altschen beim Siem vom Perik Dalet, will er zuschließen dem Perik, sagt er mit Obi-Obi zu mir, und mit Maschkia da sie viel Keches, zu tun gute Sachen. Sie steht in Medrash, als in Sof Koyeles, und dieselbe Sache in Medrash Rechatoi, in Teilim Perik Tef, steht die Schöne, Schleume am Melech, was schon einmal herumgerät bei Archobe, was Schleume am Melech ist gewesen, steht also Melech bekippe, ich bin Kaiser auf die ganze Welt, schon herumgerät ich von Targum Schöne, es steht also gewesen, kein Melech Boilem, also Melech Boilem, abo, was ist schwer, man schon herumgerät die Größigkeit von Schleume, und wie viel mit Reden können wir doch nicht verstehen. Von dessen, aber sie steht auf dem Vajechkam, Mikolo Odom, was hat gut alle Sorten hoch mit alle Sorten Jedias von der Welt. Aber ein Mensch ist ein Mensch. Wie viele ist zugekommen, geschrieben, Azam, Mikscho, Mikscho Roshtebet, Mishlei, Koyhelet, Shira Shiri, Mazelech Eichel, Zach, und alle Mischolli, mit allem Muster, Gewalt, Gewalt, 40 Jahre Kessar auf Israel, und von deswegen ist er gewollt, bis nach Porzach, und mit dem Ort. Wo ihr Eulam hat ihm gesagt, es kennt ihr nicht mal, was an alle Sachen. Steht dort, als Bikei Schleumei, hat gewollt wissen, die Säude ist Iskei Poro Adumo. Hat gewollt wissen, Bikei Schleumei, er will wissen, Matan Schor. Jeden lernen Tere, mit Mekayem Tere. Er will wissen, er hat alle Ideen um die Welt. Er weiß also zu sagen, er weiß, wie äußert werden, wie steht die, mit Ruche, also versteht, die Fischen im Jahr, mit der alle Zeichen, alles besser. Und er wollte jetzt noch eine Sache, will er wissen, als wir schleimen uns. Was hat man gegeben, was ist ein zuckender Schar von den Jeden, was sie lernen, Tere. Weiter hat er gewollt wissen, steht, wie kann ich Lamoid al Matan Schoron von Tzadikim. Tzadikim machen Mitzwes, machen sehr gute Sachen. Er will wissen, was ist ein zuckender Schar. Matan Schoron von Mitzwes will er wissen. Er will, wie kann ich schleimen, hat gebeten. Was hat man ihm geämpft? Oma loi akadosh baruch hu. Boi roele balei nehmfotem und erzogte mit nomen, Schleume. Er erzogt Chibbe, als der Rebisch, der zogte a kindsein mit nomen, was hat die größte Chibbe, wo der Rebisch, der kann er roi sogen. Aber der wollte dir gekern sogen, aber der Megale gewinn alle Chochmes, Chochem mikol Odom. Aber mit Sinitschayach, der mit Rezach da unten zu verstehen und wissen die Sachen von dort neben. Steht auch bei dem Medrash, also bei dem Ort der Ketit zwei Psukim, wo es auch heute alle Bobo ist, das ist auch bei dem Zofferig da alles. Ein Posig, das im Bürgerölem gesagt, der Herrscher sagt, dein Tate, so wie der Melech schon gesagt, der ihn im Zofla mit Alef, Morav, Tuvucha, Schotzefamte, Leriecho, aber dein Tate sagt klar, als sie nicht scheiß zum Masbo sein, du hi, die Matones, die Schar, wo es Bürgerölem zollen dort. Der Tate weiß nicht, hat auch schon gesagt, das ist nicht, wir können nicht sagen. Und noch ein Postig, was der Rebbe mit angelernt hat. Ein Postig für ein Scheiß, da macht alles. Ein Leiroato, Elohim, du lasst dich, ja, es ist ein Mechak, Elohim. Sie nicht scheiß zu erreuzen und zu weisen.
damit es führt auf neues Eichen. Aber die selbe Sache ist so Sache, was wir kennen nicht wissen, es führt sich ein bisschen aus Rab Shmuel, beschrieben Rab Jude, אם יוימה לך אודו מוסי קייט הגאולה בו, הוא מלמד שנתון, דר קץ הגאולה, עדיין פונקט לך דם ודם טוב. זוג חזל ארדוקט, ובריך זוג דיר, אל תאמין בוי, זוג תמיד שקלב. רב שמואל, זוג בשם רבי דם, מזוג נשקלב, אמן שם וזרדון, פונקט לך זן את הקץ הגאולה. ונעבק את הרי ונתאר, ומירבולטן גיבוס, wenn wir wollten geatmet sagen, was ist punktlich das Kauf von jedem Mitzwe? Und das ist wirklich auch mit dem Keim sein Mitzwe. Der Mädels ist Mamscher dort, in Schreich hat er, Perik Tessin Tehillim, la Matze, Hamus, la Bein. Das ist Gogo Choshev zu wissen, weil er doch Maschkiak, wenn er sieht viel Schures, doch er ist alle Wobbe, wegen der Keschar, wo der Riebst dort behalten, אז היא אגידה זאת, נו נפילה דה שכר וסגיד דוי וסעיד זה ננה ומיטבס, זאת אומרת, יש איזכת אטומל וסעיד נשקלו. מיר עליין זן כל מיני מיטבס, ואוס מנשן בקומן, אבל זה גם אופי נזכן, הגמחת המיטבס, את בקומן דה שכר. או, פול מעסס, מנשן זן, או, ונדידל במיטבס, אין דה מנשן דה גמח, אז יש בקומן דה שכר. בקום תפסה קלאפי מתנה מצווה, זה חתום, לא יודעת מנהם ודמד ראש דוקטור, שמיעל שאין דור, אותו גיור בתעזה, פרק ד' החליק נכבוד לבין דם שכר, כי זה חושב צו, באבקו אלו אלה חכר החיתום, ומזמח את הסיכום פונדם פרק, וחושב צו ביסד דמד ראש לשמחה בזיין. זוקט רב אבא בר כהנה, הייתו נשיצן ונבגן, מחן חשבינס, דמיצווס פונדטר, דוקטור. אַז מאַך אַחר די מיטוו באקומען אַ צאַקשטאָר די מיטוו זייניגער און די מיטוו נאָך מער ניי קיט אַ מושלאַפטן רבכי זאָגט מושל אַ קייסער און גאַט אַ פּארדס און אַ טאַנג ביינג דאָט זיינע אַרבעטער אַ וועל מיט זאָל באַרבעטן גוט דעם פּארדס זאָל מאַקלער זיין אין גאַנץ 100% אַז געזאָגט אַ ביינג קומט זאָל אַ 100 אַרבעטער און אַ יעדער אין אַ טאַנג דאַ טאַפקיט הרי מכם דמח, הרי, הנה פארדס עובר פול ארבט, אבל דקי שעות נשתויד בזוג, ביפל עובד בצול, ובוס עובד בצול, מדם ועצמי עובד בארבטן, דמפארדס עובד קלאפ מזנטוף. ונדמר דג'וק לא אין דמושל, ואיל ונבול טויד בזוג, ביפל, שחר מבד בקומן, אבל דעה לזכן, הרי תוך נשקד נלנטון, אז זאת, איר אבא דף מכם, הרי בגן עדיף קופה דפארדס עובד קלאפ מודת פוצר. אבל ביסטן ביפל דסר, וגן די ארבטורס, ומת ארבט נורים דם חיליק, ובקום דו תסך שכר, ובו זה לא ארבט פביליק אבוס, אתו ישקומן, עד הפרדס, אין יש מצליח, החיליק את אובמקיום, החיליק את מצליח זה גורגות, והחיליק את בוטלבר, תפר אותו נשמיגע לגוון. ומילא, ידרו את המשנה, דבלטין אובס, וזויר במצוו קלו, כמצוו חמורו. מה נשכיח השבינס? יד מולט אף מחנדים מצווה וניד זה למהדר מצווה שאין אתו יודע מתן סחורון של מצווה כן, כן, אז יש ביסן שירס מוכרית רב אחר בשם רב אבא דורד נמדרש סוקטר גיטר עלי קצו טילטי לקודש ברוך הוא מתן סחורון של מצווה בעולם הזה את גמח, את שוקלת, את מטלטל גיבן נוסית אז באונז עליין ומתרוק נוח חיית וסלפת נוח היורו, נוח היורו, נוח, ממחת החרש מן יורו, לעשור תום לזה, וזה את הקלורה מכנס לשבשתיהן, מצד איך עוד זאת מנזקית, ומגמח בו אינטרסנטה מיטבס, וזו אין קו הזו אחרי פרוטיס עליין, דילקת דרעיו, ועוד בו השם, וזה שאין, עוד תווה קיום, מנזיף, שנערין, את לכם צוונסיק, תויס, מייסת וסיזרין, הפידיש, ואנדר השפח, נוח דיזל בזך, נוח את לכם צוונסיק, תויס, זאת אומרת, היא איתן דרצל, ממש, סיפור קצת, אז דרים שאת משגיח כדי לכם, אז צריך מחזק כבן, וגלייך אותה בקומן, את כזן האויר, את כזן הפצעה, הגילוי נשגוח הפרוטיס, ממש גיבלדיק. קומי מנשנו, נפרגן, ביפל מול זאת מניש די אשגוח, ביפל מול זאת מניש דם שכר, ביפל מול זאת מנצקה, אפילו אין חזל עליין דרצל, כדי צונז מאויר עדיין, אז דוקה, עוד גירעתי ותממש ממובס בטוח, כמו שנאמרו להרום גירעת, רבה אחרי שתי תבוק תפה פארק ויאמן שלוף, זאת הזויר הקודש, און, מית מזאתה ואחפ צחוף, און רוק צחבק, און המינות צווי הרום בתגיפה לה,
riesiger Stein auf der Platte, wo er wird geschlafen. In einer Minute darum setzt er wie ein Schlein, geht er aus von dort. Und er, wenn er dort geblieben, wird er gestorben von dem Schlein, von dem Stein, was er gefallen auf ihm. Rabach hat gesehen auf ihm, oh, er dreht schon dort die Ratte, wenn er sieht, muss mir das sehen. Und er mit Alec, wenn wir jetzt wirklich gemacht dort, und das ist er. Das heißt, wir sind klar, als wir alle verstanden, als der Morgus sitzt, man ist ein bei ein, wie ein Mensch tut eine gute Sache. Und er hat gleich die Rasse mitgewonnen. Man ist so kontakt mit Morgus. Wie Tatschene, auf morgen, bei der anderen Meister, und Punkt dagegen, bei seinem Bruder, hat er hat gemacht, als Doge, er hat gemacht, Chesed, bis Heißer, bis über von dem Joffer, ist er gelost kosten. Und wir sehen, dass er die Rasse wird, nicht dem Alert, man. Und der Mensch hat nicht gerade wird. Man hat nicht gesehen, die Arschloche, was der andere gesehen. Hebt uns zu tunnel in den Kopf. Was ist das? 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 Aber dem macht sich kol meine Scheiles mit Tirurin. Wir fragen uns nicht, und wir gleich. So ist das Grabache. Bei uns allein, da, wenn wir drehen sich in Eulam Aze, da haben wir ein tunnel Eichet. Wir sehen nicht die Klarkeit. Einmal sieht man ja, einmal wird ein Kilo in der Stoche, einmal nicht. Aber was? Das macht mir, das hat mir gelernt ein. כדי כלל ישראל זול זן, ומזול תקם מחן מצווס, נישט זו דיין זיכר, אז הוא מח זאת אסתה זיכר בקום אין דם ודם זכר. ואין אמו לזר נלם עשך מצווס, אלה ולייק נוט די מצווס, ואתה תס 100% אז אין תגן צוד את הסלפן. אה, יפיר את הרוי, אתה גשמח נזיס מדרש, ושתף מחן הניגן עבדם, ונרוז גן הטנצל לקובת חוידיש אלו, זה טוב שם פיילה. כשיובו יקודש ברוך הוא ליתן זכורון היבוי ראו לו מתחקו מן הטוב ונתגם זה מבוי שכר דוד אבן את הגם הטוב נשכר אין שכר פרמחן במצווה זה עצם זר ואין מחן המצווה את המגן זה שכר וצרצוג זה בסדר לקים זה לא זכו יפה לבחק אלוהי מור עבצו לך שצפם פלריאך ופילי פלויים עבד את הרלבטול aber buir ihr mit batzol noch a extra schar der schar ruft sag schar amono aber die gleichen aderabe mit dem was mir sehr nicht klar der schar von dem mitwe das doch mehr dicker nach so haben wir ihr mit den gleichen in dem denn mir wollten geart dass es so mitwe was boy bei joi setzen gleich im schar in der Gedavinen, Adam Geschmack, hat es gerät an Davinen, jenen Zog, seht er klo, hat er bekommen Geld, hat er bekommen gesund, und hat er bekommen als die Potter gewonnen von Kolmini Zores, er wird akusch 18 Mal die Medusa, der Tevel zu 18 Zwilles, und er wird er Zog, er sagt, boi bei Joim, er sein Sohn wird erhossen, es machen die Mitte, wir akale, gewinnen Geld und gefunden, wenn sie klappt, alles, am Besitz bleibt im Schar, doch aber gewinnen an der Welt, ויר אילון בייסיך את המרוולטן גאה, גמצה גשמק החשיק, המגיד הקבץ בן כנפל בדמיצווה, ובוי ביום פרד השקיעה, עוד הביזה שלפן, דסת דם שכר. אבל יש גם גוד פונדם. ופונדסנג מזה את הסנישט. דפשעת איזה ממה מצווה, ומגלית, מגלית עוד הפולה אמונה, אז ויר אילון בטול. זוכת אונס דמדרש גבל, תחזיך ארצה גברתר, כשיובו יקוד ישבוך, ירקו מבצול דמצחף, הדיגות העיד עליך זה נבד מח מיטרס, אף על פי ווס מזאת נשתם דם ביטויצר, מזאת נשתם שחר דוי, וסבקום נשתו, ונעבד נבדורתם. deswegen macht mir Jodi mit das und auch mit der Idu in die Strenge Sachon und mir macht das sehr geschehene Erlache mit das und andere verstellen dort mit das andere gehen die Socke besetzt und so kämen und nicht wissen was es gegeben mir macht das so den mit das sehr Erlache Sach mir geht rein in die Schule mit das wir gehen lernen an Loches und mir geht nach Hof mit der Chesif Gott mit der Schulchanoruch דאקו מן הדאקו מזמהדר נוח ונוח ונוח אבל כדי צומקיים זה נוח מהבידור המצווה בוס ליקט ונדרדם שתוך אין שתיק אמונה היית בסנה בחגלייפטי שאתה משגלרן בסוגיה אז הגלייפטי שתוך שאתה מצומת צודם רב משתפאי אני שדורתם בכלל בוס מר משטר כתכין אמונה ונאית מזמהדר נוח המצווה שתיק צחון פונדה מוידה אנין דפי מדי נגל ועשה נוח gleich im Bett und waschtach und dann sehen weiter und alle Hidurin bis wir geschlafen sind, doch Boch Hashem, mir leid Mitzvah gerimoin. Du liegst doch ein Jesod in die Emune, doch hat er Mitzvah zu reden nach unten, doch hat er Idut, Schar Amono, so der Medrash, das Beure, Eulung, das Geben, hat
דבר. והמיצוות תאית מסת בפרט מתאגות לכבונם את הלשי מיכות, נשת הפרסום, נורבוי ואילום דולם נחזוח, התחקו מן השכר המונו. זה אקסטרה שכר, בואי ראה למדון, אבל גגלייבתי מהחדר גבן. דוס מידע, אין זה קשור, בסוף גילרנו את זה פוסק ישעי. אין לא ירוע, סו אלוהיקים, זו לא עושכו, נו, בואי ראה למלא, ואיזה, בסברת מזופצ'ון גם יעשה למחק אלוהי, האם פון ערבאות על תסחר, תסמיית על המחק את המצווה למחק, ועשו את המצווה, הקוטה זה, הקוטה הנוגיה, הידו, על הקוטה זה, זה האם פון המחק, ערבאות, המצפי לישוע עשה שם המחק, הרבה זה ידע מנות, ועוד ננטר צו דם סחר, דוס דפשט עם פוסק ישעי, ונצלם עם דוד המלך פוסק, כמו רב צובך, אשר צופם תלריך, וממש גיוולדיק, in gemore der dich da rock bringt der postik auf noch a gewisse prat da rock bringt drei mol selbe gemore im onem da mit broches so der erste macht sich broches la medal und mit weis und selbe zach im shabe samach kim und sana den sadikte da das rock bringt dort a prier bara bezog bishim rabbi yochanan alle nevim und dem zog nevue der ganze tanach was sie gepackt mit nevue Sogt er, das ist Zeiden, wo sie alt tun, warum die Tere. Einer, was sie nennt, deine Tochter, und er macht sich Hasene mit der Talmid Chochem. Mach sich bitte mit der Talmid Chochem. Auf eine Gemorre, damit alle damit wissen, braucht es Punkte mitten. Auch, er will einbringen Tere, er will, seine Tochter sagt, zuke, bin er rufge nach Darge, nehmt er Bocher, der Talmid Chochem, am Arm, es ist ein Rabbe, der er noch Tere. יזל בדח אלה וסמך תמיסחר מתותה מתחוכם פרקמטיה, דס מי סזוגן, אז הר אלף צוט, תוי מחזיין, אתה מתחוכם, אתה מתחוכם דות רכת עם פרנוסי, זה משטר בצוקי בהם, צוען למיתם, כדי צומחן הזיין, שתוך רוי סזכן, מן שבזום סייכל, אבי מגיד עמול פרנוסי פתה מתחוכם, יזפקר, נשפי דינק צח מתם, מגיד נוח צו נוחפס, עוז גמל הסויפר, יזה הרי שומיים, אתה מתחוכם, אופ סייכל, רוב לכן שקבץ מת Dingen ist das mit Stoller dort, mit anderen Sachen, was das Problem Dingen, du willst das Dingen. Aber sie kommt da mit Chochem, gib ihm zu noch etwas, leg zu, das Mensch macht das bei Chochmedik, er geht ihm Parmose, aber bei Kovidik Neffen. Lemehanet dann mit Chochem in Chosov, die Hidden, was zum Seifel, Boch Hashem, und mit Mehanet dann mit Chochem in Chosov, die alle Nevues von die ganz danach, das ist für die Menschen. פיר טוי זה גמורה, או בתלמידי חכום עם עצמום. אין לא אירוע עשו אלוהי, כי אם זו לא שכוי עצי למחק אלוהי, זה דרן זה כפוסק וסמדבין כמו ישי. אז תלמידי חכום עם עליהם, יבוס משי הסזון. אז זה כן מנשלוג עם זה מצחר בכלל. זה שכר דעה לנבואה, זה שאין הזכם, זה סיבות דילן, טוי מלך תלמידי חכומים. זה תלמידי חכום עליהם, וזה שתאום ותן לרנם. אין ארכן נשפשתן ומביסן בחר ובזסותך, אז אם תגמור את ממשיך, מי אין לא אירוע עשו, היא בפסדוגמה, אומר רבי שויה בן לוי, זה יין המשומור בענובו בשיש למי ברשי, זה מיין המשומור ולמי הטרינקם, שיחד קומנט, אוזן את הסוד עליה, לא תגמור את הסדר יין בשיש אוגרית, נוח מדיוויין פרויבן, ונשיש למי ברשי. ועס מנת הסדר. איקר איזה שפשטיין פה של פשט. לא משגלחתי מפורשים, אז איזה בן המן של אלטן, די בסטה ויינטרויבן, סימן את הדוגמה. המן של אלטן, די חנסטה ובסטה ענוב עם ויינטרויבן. ונרפטוס, כמה זך פורשטל בשעת ומאז די ויינטרויבן, ועזי סיקוק טויס ועזי בשפיר דם טעם פון די ויין, ועוציגי את הרויס פון די ויינטרויבן. זה נפשייך. יש כדו קייט ויינטרויבן, מסת בוירי פריאית. Hallo, hallo, es ist Alper heute. Und du esst Wein drüben. Schiva Samenes. Aber das von dem macht man Wein. Macht man selber Wein, druckene Wein, halbe Wein, diese Wein. Kommen wir nicht ein. Gehst du sagen, ich doch von dieselbe Wein drüben. Sagt man an Menschen, esst Wein drüben und bracht dem Darm von die Wein. Sie sind nicht schwer. Sie sind nicht schwer. Das meint das. Also, das ist doch nicht mehr vorschieben. אז אם היא בזיין טרויבן, הנובים כסטין יש השתיין למטעם פונדה יין, את איזל בזך איכת, אז די אלה מיצו זה סמך דו, איזה נצ'ייך צומז בזיין דו היבי מטרסך מטגוף הקשמי, סוף השתיין, די עניונים פונסחר תקטועס, בזבוי רואלו ותעסול. אבל פונדסינג דר פוסק פונאין לא ידועה, סו המיעוט שדות פוסק שנגלגע את שדצי לך מייסה,
Die Gemorre in Avoidesore von Achei und mit Alef Eben stellt vor am Meister, was ist der eingemischte Posik. Eben, sagt die Gemorre, das ist die Gemorre am Meister, Rove hat gebringt am Atone Fagoi, was hat geheißen Bar Sheishach, welch im Tag, der ihm gebringt am Atone, ביום אדום, מדי טוב, וזה מכן זה רחוק את דורדן, אבל עד תור מנות ששמחן, שתי תחרפה דמי דמישתם, בלענות את דורדן, השכר את הפועל, והגן, להבטחון עבוד את זורן דמי, מפקד שכי מטון, הפקד זה גרון, רוב את גיבוד וזאת גיטון, עד גנאית גאותן, עד אתם גדעת גם דמטון, או בתודו חושכם הכוי, איבדין את עבוד את זורן, שוק זה גמור, אז רוב את גיזור תכבש כלו 100%, אז מדי מטון, dient nicht dabei der Säure mit dem. Hat er gehalten, hat er merkt, hat gehabt sein Indien in dem. Der Erde Barsheishach, mir wird sich doch von einer Prosterspongen dort, wo es dreht sich in die Gassen, der Barsheishach ist gewähm, der Zahl vom Melech Poras. Hat er gehalten, hat er davon bringen die Matone. Wenn ich damle Teva Skal Yisrael, aber es gibt noch Roshki Matone, lo ist der Chodim, es gibt Roshki Matone, es ist der Goyim. Aber es ist Teva Skal Yisrael, hat er ihm Jogi bringt. Der Zahl vom Melech Poras. נו, אז רובי, פרינק שני מטונה, שתית נשווה לכם מטונה, אבל קומטה בזברינגן, או יותר הם גטרופן, אה, תוך זה ירתוק, ואנחנו זה רחוק את זאת, ועושה גיוון, אתה גטייבל תנענועס מתענוגים פון אוילום הזה, ושתית את התענוגים פון גוי שמוסוגים, ועושה היד, ירצח נשטות אתם, אה, מה משקטה, מרחץ פון פרודים, איתו צרדותן, ארטייבל צחין, תנוג יאילם הזה. שם כיוון ארצי גודר גוי, פון די פרסריי, פון די תנוג יאילם הזה. נו, אז רובי קום תאיין שם נורבנגן המטונה, אי וילה וחלטנה זה גרויס, גיטר אפרק, פרובן. את גיבוס תדיעית נום נשתזכם מוצוגים. אינו יאילם הזה, אום נשתיעית מוצוגים פון הדלך התנוגים. אבל אבייזוך הדיעית מאותן, אז מת אומו אלו מהבה. פרקת מת הפריטקה את הפסר ומלך פורס דבר שישך. פרקת פרנדינג רובה. אירו תוכו מו אלו מהבה. זוג מיר. אם דמו אלו מהבה הירה. את אירוב מזה לך את תענוגים ושמי רוב מדוי אלו מהזה. רובה תכנית גשרוקן. ארם פרדוס מדף. עבד. דוקטר. פרקת שאלה. אונזר אלו מהבה וסיברת נזוף אונזר את תענוגים דורת נאבן. is werd un sigeit a ruf a sach a sach ech a sot bornisch genummer vi alle tanukim bosir alle goyim on doi noilo maze az i bidu os tanukim do not sot goyim om ander tanukim de meis is echt im medre stoppen se des mer verbreitert az von alle sot tanukim gash mi sike vos alle goyim om musogim noilo maze unser Eulam Mabe steht Echa von alle Tanuge Eulam Aze. Uwa, der Pfarr hört an sich, hört er, fragt der Pfarr oben, was? Sie denn scheich mehrer? Ich spüre, als ich hoffe, die Gräste Tanuge Eulam Aze. Was kann sein mehrer Tanugim, Herr Frick, dein goyische Kopf, was kann sein mehrer Tanugim bis mir oben da? Wie kann sein, als ich da mehrer? נו, רובי דאב דחם אמפרם ודאי שפחה דול פשטיין לפס ה... אקלן דוקטר ז'ון טייקו, ורמתי נאי שיבה. תרם לפס גאמפר, דוקטר, ארגידו שאין הדוגמה. זו בסך מצענק בתענוג יאולם הזה, ומבשס מייסה, עושה הפחד פונדי מלוכה. איך גויים, איך הום תענוג יאולם הזה, נראות האימס את המלכוס, נראות הפחד פונדי מלכוס, היא בריך ידוע המלכוס, מוסך צושטלת את המלוכה. מיר ולוס נשתום דורטן, בין מיר ולום תענוג יאולם הבוא, אפיין עבלת, לא עשית, בואי יאולם דה מלך עליהם גיטון די תענוגים, דר זך ולמר נשתום, מרום נשתים פחד, פון דה מלך, אז איבי דו אז דו, הלוס תכניש דגוי, פרקטרם ווס, דורץ, צווה מרצת, דורץ לצפון עשר פו מלך פורס, איכבי נוחצר, מתוך מירי דגרוי, ביסו זו עזי חובב את הפחד פון דה מלוכה, קובים זך מסענק דוי חונש כשום מירה פון דה מלכוס, ובר כמר רפס מחם ווס וברש, ואלט מירו וכמר אול פלט נפומן את הענוגים. נו, באשגוח הפרוטיס, עוד בוי ראו להם צוגי פירות, אז רובה זו זין גירס, ומפודם את גבור הגמורה, וצל די גמורה, אז ביס דו וייל, ועוד אהו זוק, ונרמפה, ונפרקט, עד אוכה,
יתעקו מראין השליח פונדם קיסר, ונעזוק פדם ברשי שח דוצר, שתיו, דקיסר ובדירו. וואה. מוזה אופלוס ניגנת את הנוגים דיינה, דוד אחי יש טרונטון, אך בקובי דיקייפם, דסר גיטה אין צו מלך, כן אני שגם הכבד שעין דוד נרד עם טלפון, אז אני, קייסר בזיסטה, זה צום בפל, אפי קליניקה, את הקייסר רוף. צריך פתח צום שטל, ונדב גן, הלוס טוב רובן, ונגי צום קייסר, דצל די גמורה, גן די כסם זק, ונזרוי צום זיין פלאץ, צום זיין ארמוין, ונגי תרוי, נגי צום קייסר, גיטר זה חרופון, צום רובה. איי, גיטר הזוק, אתה לא נגישות מגויים. מגויים ורטן דוח, אבל נשלח צפון דהידן. אז דוד דין לזה דוח, וגם זה לזה גויים. גיטר הזוק, די איגן, וזה וילן איך זן, איך שלח, צורך צפון דהידן, די איגן זולבן אוי גריטן. טוב דרשה, אין המסעווה לירו ידרו אסכם, דהייק פונדיגויים, גוזביל זן הירשלך, תאוקר. זאת רשי דיברתו, שהרי הקודש ברוך הוא ממלא כל תאווה אסכם. הרזק אז רובי התגירך, אז רובי תמעזוב איתו, אז עירות האימה הפחת הנמלך, עוד רוצה שזה נחד איש הרום, שהיור הרום. אף פלאס! רובי זה יצמח בורטן. השליח רופתם, זאת עם הדקי שרופתם. זאת אומרת, שאף שיחסכם מתבררת, השיחס חולין, פונה מויר, פונה אילי גרובה, ועוד קלורה פמפלס, הסיבת נקויים. אז מה כרגיוון, אז רובה יתגירך. עוד תחלן גישולתם. רובה תחפת הזדמנות, הגלנגה, את הדקוי של תחלן, ודח מנטון. אומה רובה, אומן! אין בו אותה תגזוק. ועושית הרבה ספון דם, הכוי של סך הכלולה, כמו תחתון היית, פומן תנירות, אין גמר, אי בוטו טרובי גרפר, איי, שתו גושר יויטו מלפני השאל, התפקסים המלך אינקו ילד, אין וור תסיגי תרוי צפונה, אי לי גמוי רובה, תרצו איתי גמורה, פוקה איני דבר שישה, יאיה, שתי תשבנתי מפרים גיבון, נשתף המנור, צובוי ביון, צפון, זו שתי תשבנתי גימורי. חובר, אז רובי תעזוב איתון אין בו אומן, איתי כלולה, וזו שר, ומלך פורה, זו ברשי שחלטה כשאופן, אוהו, איזה מפרים גיבון, שגיבון אוי סגיריסן, די אין חום ברשי שח, מן אין בו, מן אומן פון רובי, נו? אין לא אירוע עשה, להקים זו לא עשו יעשה למחק אלוהי, איתה ספירו איתי גימור לזו, ויקום תראין זה גם צמאי שדו, אז אנחנו נחמם בריצו גם כזוג, אז הפרק, שירותו מזה לך את תענוגים, אז איך דאחנו בארטו פדידן, זוג אבל אנחנו בריצו כזה, זה מכן דנפרן, זה פה שפני שי, אין לא אירוע עשו, אלא הקים זו לא עשו, יעשה למחק אלוהי. כמו שאתה מתגיים פה דבי, רוב אתן גיים פה, דימאי שבא סיקטרין, זה די גיוון. או באתם כן דבר נפוסק, שאו בול גידן צופרין, שאני שבייסים לך לשבוד שבול גיוון. או בדו קום תחן דפוסק, זאת אין לא אירוע עשה וכאילו זה לא עשה, פשוטה מכן, נשביסים, תישום, צהר, מתישום עניוני. נו, המדפק שנה מייסף הוא נפוסק, שטוב, נוח המייסף. המייסף הוא מדרש רבין, אסטר, פייריק בייז, איך דה מייסה הרום דם פוסק? רב חייה, בתגיעת הגוטר פריינד הגוי, הידיד, נדשתות אשנה, ידע גוי, הפיזיק הגיביר, רב חייה תגידה קומנצם, עוד תצאו לי את הפסעו דה פרב חייה, אתם צאו לי את האסם? שתי דוד בנוסח עם מדרש, דיבסת אסם וסיבה שפן גיבור, ונשייקת ימי ברשיס. פשטייט דעם טור פון לונגער פון פלאץ אמ רדו אַז זיי גיבן קושר ווי יושע מיט אַלע ידורים אַז זיי האָט פיירט און דאָס האָט מאַ חולן וואס האָט פריער זאָל סקעל נאָס מיט קיילן פשטייט ער דאָך דאָס איז דאָך קושט דער נו אַז דאָ צוגי קייט אַז רייך צו דעם פון גויס און רבכיה אויף דאָ חונד דאָ גויס רבכיה אַ נו אַז רייך צו דע וויל דע פיין אין שיילע אַיער גוט בטח איך קען צו גריט נאָ רייך שיינע צו דע ירזוק תוך הסיבר אותו פעשו דפני צדיקים, לא עושי דובוי, עד גיבור סונדר. אז ירזוק תדוח, נו, יתקן לנו מזה, סודה? הגוי שקור? איפה אתם רבחי? יראיך תסודה בוצוי שתל אותה קיטבו.
זאת המוס, זאת הגרנס, הגבול. Was kennst du gegen reichste Sude? Es sondersten, damit ein Milliard Rubel mit Goldene zustellt, das ist doch ein Moos, wie viel nicht stellst du. Und dann hast du dann nur geöle Masse. Kämen essen, wie viel nicht will, erinnere denn 1000 Kilo Fleisch mit Zung. General zu fessen, ich kann nicht. Wir werden da, und wir gucken auf die Berge essen, sie äckelt schon, aber sie jäte mir ab, ich kann sie nicht essen. Du siehst, dass die Sude, die ganze, deine Musikin von der Sude, der Gashmedike, hat ein Gewohl. Aber die Sude, was unser Beure Eulo, was Sude Seleikeinu, was er bezugeht und für die Tzadikim los ist, Loboi, sind nicht schwer, bechlau zu sagen, bei dem er Psa-Kitzwe, mit der Psa-Opal, Psa-Kei, Psa-Gul, sind nicht schwer, bechlau zu sagen, Eilo Kitzwo, weil der Rebster geht und er geht und er geht und sind nicht schwer, bechlau zu sagen, so bringt er auf den Posik, Eilo, Roas, Eulikim, Zerosko, Yas, Eile, Mechak, Eloi, so sind wir darin. Sie nicht schwer bechlau, der Rebstadt geben, die merkst du, aber sie nicht schwer zu vorstellen. Also bitte morgen bringen den Posik. Nun, will er geben, ein Dugma oder Medrash, Azibi, die Schau von der Mitzvah, also bescheid er, als ich selber gesagt, die Schau von der Mitzvah wird nicht, auch nicht kein Gewohl, sie nicht schwer zu machen, sondern dem Schau, das ist der Maßweg, wenn er zu der Eiche. Und er will geben, ein Dugma da, noch am meiste, weil sie, was ist das Sude, was hat der Kitzwa. Da zählt er von unserer Abschimmen, Abschimmen bei Yochai, da zählt der Medrash, also das ist gerade ein guter Freund, was hat gewohnt, nun zu dem Chotzer von Abschimmenen, in die Stadt Zur, sie steht da. Einmal Abschimmen bei Yochai hat gedacht, kommen zu ihm, und er steht bei der Tür von dem Schochen seiner, älter wie der Schochen der Der Gewirr sorgt für sein Evet. Was geht mir nächsten bald? Mit was soll ich essen? Hopp Breit? Mit was soll ich essen zu der Breit? Ich kann doch stessen Druck in der Breit. Was geht rein essen? A gekecht von Linsen, a Doshim, wo das ist a Joich. Und dort in der Riker, dort der Wasser mit a Bissala a Doshim, es ist kein einzig in der Breit. Oder es ist ein dort weniger Joich, und mehrere Adoshim, als er mit dem Daffen messen, mit einem Löffel. Ist dann, was für eine Sorte Mittag warte ich ab? Zu mehrere Adoshim, zu weniger Adoshim. Sagt der Medrash, also dem Genfert, ein warte ab eine Sorte Meichel, wo sie dann weniger Adoshim und sie dann dort mehrere Joich. Eingesporter paar Linsen, wir reden von einem Gewehr, Karger, wo sie einen gewinnen Schutz ausgeben Geld, für sich allein zu erreichen, dass er Linsen in sein Tafschil. Ein riesiger Gewehr und ein sehr größer, wie reicher Gewehr, und er sagt, Karger ist er gewesen. Tja, abschieben bei Frau Jertl, der Sprache in Dresden, kommt er rein und er hat dann zu reden mit ihm. Der Gewehr der Karger hat gespürt, als abschieben hat direkt gehört mit einem Baditier, wo es hat geredet mit seinem Evet, hat er go stark geschämt von Rab Shimonen, als Rab Shimonen wisst, dass er größer Gewirr und als er sagt, Kanzen, Oyen ben Euro, hat er gewollt weisen Rab Shimonen, als er nicht als er Karger, hat er gemacht so, dass er für die Bnei Abai seine, gerät mir zu, als er Hude, mit die schönste Kehlin, was ich hab da in mein Neuzer, Silber mit Gold, nun, und als er Rab Shimonen bei Yochai, bis Masken zu zuwarten, do, bis mit dem Zug geht, do, die Sude, warte ein bisschen. So, ob ich eine Besäde, ich kann zuwarten. Daweil, oder ob ich noch ein Stock, und mit derweil umsonst im Zug geht, no, bis er derweil und verbringt, do, geht er kommen rein, Rapschimen, dort später in der andere Platz, wo man zugeht, die reiche Sude, geht er guck, ui, wo du tut sich, da geht die reichste Kehlin, wo sie da auf der Welt. Goldene Kehlim, silberne Kehlim, aber äußeres von Millionen, Milliarden. Rab Shimon bei Yochai hat er heute gesagt, seine Werte, und er hat ihn bräuchert, hat er da gewundert. So der heilige Rab Shimon, was? Wissen Sie, so ein Mensch, wo ist das, wo ist das, wo ist das Gewehr? Aber du hast da Aschires, hast da Reichkeit von Milliarden, Milliarden. Du schämst dich nicht und du esst ein Poster, billigster Meichel was, und du bist dann mit deinem Ewe zu essen nach Doshim, Linden, mit Joich, zu Onjoich, bin ich, wo tust du doch, du
אז זה פרטח המד, את נשפשתנה, ביקר זה נבבר. בסדר, מי זאת כגביר, קרגי, עד כדי כך שאת חשוב שגבול. אי, את המדו שאתה צלת עד כדי מדלביס, נתשובה בזדגוי את מה קרגי ו... דוב דגוי פרפשים מברך, אי, איר עיד עלך. אי, עוד תירה, איזה איך מחבד. אי, היט, וסלרן תירה, ונמקיים בתירה. מדם איזה בקובדיק, שנשכנף כמנהרות יוגל, תרות נשגל, מרווי סדממת דגויים, אז גדוי לישראל רבונים, זה נגיבם עוד שנעמו לרום גירס, יאורם קיץ פונה ביי, וסצגות ובדיים פטר, בנחמוני, מה משגיבולתיק, אז זה חסור אורים ממוסוגים, וזה ניתן גדוי ליעדור, מודי מחבד כבן דמצי הקובד בסינורדו, זוג דגוי פרפשים אליהם, עיר איתן צדיקים, היה תירה בסיכן, זה עשה איך מחבד. אומר, אונז, מהום דו חשכין תירה? אונז אומן זך, גלט, זו שזה אונז מחבד. במילא, מוזיק זך מצמצם זין, אונזין הקרגר, אונזין צועי שניצם ווס וניגה גלט, ועל בטולירן דה גלט, אוי סמדבייה, איזו איזדייה, את מנוס פשם, או בסינגורניש. במילא, זמלטר נוח ונוח גלט, פושט, עזוב תרוי, זה פול רמז הרבשים אינן. גיבלדיק, המעל שן דול, המעל שן צוינדיק, נתנוח המייסל. אביל פורשטל דו תקדה, סודר, או תקיצווה, דוקטר גבר נוחן, בר יויכוני, מתענון. אז היא בר יויכוני, לא מתענון. תושי שן גבר נעיד, העיד הגביר, הבקובדיק רפון ארץ ישראל, ואושר גבר אין רואים, גן טוני שטדלס, בדיען שיהיה מלכוס חון רואים, וזום ינמול, זום שוילת גבר, אפרץ ישראל. נו, אם זה גבול צוגת נעשו דה ינמול פעדיקדוי לאירוימי, זה גבול דופן דרי לגי רב לזר ברב יויסי, הגבול אין רואים. דוקטר דו סדף צוגת דופן, דוקטר, קום דחתוכת מדרב לזר ברב יויסי, ועזיב זו צוגת דו דירי חסו דה. נדלקת חזיד על הרבית נעלף, קום זה צורב לזר ברב יויסי, ומפרקתם מגרף צוגת דו הרי חסו דה. בוא דוקטר, לידו מנסמחם. אתה מגן הכלל, זאת אליגר הבלזר הזה. איך את הזום הכלל נעשודה. תומר לדנסטה, 20 מנשן צודי צהודה, גרי צו פפיני בין 20 מנשן. ויסטה רופם, פיני בין 20 מנשן, שאתה גלנד, גרי צו עשודה פדרי ציק מנשן. זו שדה כלל. כנס נשוויץ בשל זה צהודה, כן הרנקו מנוח המנש, את הרנקו מנוח הפורגס, זה צוגי תנצן 20% מרר, זו נשפל... ברד תחנה בקובדי כסודה. זו זין מרה ויפל מדף. גן גניין החוכם, הוא נרדיש גפול. זו זה חכחומים. מפרק את הגודל, מפרק דם רבן, וממחת ופשטי את הלין. נו נו. עוד גן גניין הוא נרדיש גפול. אתה כגילנט, את גילנט פינדה בין 20 מנשן שתדו, הוא נרצו לגרד 24 פורטס. אין גשפורט המנה, אין גשפורט הפורט... אז נתרח פבוס, לא שאתם מפורשים, בדרך כלל נשת א' מנשן אסן פון א', אין הרז דוס, אין הרז דוס ניש, פונה לא סיבר, או אתה רק נתרח, לא. מצוגת נפיר עם 20 פורטס, הוא מפיני ב-20 ולא מבצו אסן. דרי בשתביל דוח, אז תחחום עם זו, לזיין גירס, לזיין חובה, איזה מצוות התירה פונדם פונדמייסס. נו, תקי קומן דרוילום, תקום מפיני ב-20 אסן, alle den ich wenn ungeri und ja da guten appetit und so da habe gesetzt essen und 24 menschen ob da gegessen die 24 portes da zählt der mödrisch als einer von den 24 der letzte und nicht geart zu essen so alles aufgegessen ja schat das ablässt das gewinn gerecht und der was hat zugegeben zu der ich wohne sehr nicht eingenommen einer von den roschi weggest gdäule räumi עוד פושט נשגיעה צו אסן. זה נשווה כשיריים. אז נשתוק עם רבי, נשתוק כשיריים. על המחות כגרסן דורטן, אז גורם נשגבלים. איזה מגיבור הזה נשבע כבם, עוד תגבול דווייזן, פעדם פילי וטרנסקסטן, אז הרדישקין קרגר, עוד תגנימן אשתיק גולד, ונתם לגגם, מה זה גולד? ינר, ועוד פילי וטרנסקסטר, עוד נשגבולטן גולד, נשחוב עליהם גולד, נשתוב, עוד גיסטם את גולד, גולד כמן אסן. נורדו שטיקן, צפה סתם דני גולד, עוד תרמוד גיבופן, ענקי נם, תרמוד גם עבב, עבב עבק, טלקי באמפי, צויים פונים, צו ענקי נם, אתם בסווה גיבופן, אז איבים זוקת על זרז ברגז, ועוד גיסטם את גולד,
und da schmeckt das ehrliche Hessen, Bosso bedanken, bechol Matami, Bosso gewendofen, und ich darf nicht kein Gold, ich darf essen. Also ich bin mit jenes. Der Baal HaSehude, noch dem gekommen zum Heiligen Rab Lezeber, Rab Yoisi, und hat ihm der Tipp die ganze Meise, wie er nicht schon gewonnen in die Sehude, also hat ihm nicht gefolgt. Aber was erzählt er aus der Habusche, für ihn zu erzählen? Ein Mensch kommt mit dir sein, also hat nicht gefolgt. Und er sagt ihm, was erzählt er dir? Er sagt ihm, Rebbe, ich wollte der Meise dir aus nicht gedacht erzählen, weil es Habusche bechärpe von mir, also hat er nicht gefolgt. Da hat er Kischlein. Aber ich erzähle dir aus, weil ich will das Zeugen erscheinen. אז זה חוכמה ליקבה די חכמה ישראל. פרק ידיון. דוז בוס היותר, לרנת היכולת על הצוידו את התאירו. ערוף את חדרי התאירו. דרי בשתר אותה היכולת גזוק בני חכומים על הצוידו את התאירו. פרק ידיון. נו די צוידו את התאירו, זו אתה היכולת גזוק די על הצוידו את תפונה שעודה. ועושות את התלמיד חוכם צוויסטו ועושות את החינקיש, בדי טפלח, מתנאיזם, מתכוכן, מתאפן, מתעזאטה, 24 פורסס, 22 פורסס. ואיזה זו הירגות זוגת אחרי כתויסט נשויידת ועושות את החינקיש, בדי קייטרינגים, בוא עשית בוס. דוקטר אמיה, יא, רב לזה זוג, יא, פסטה גמיין בוס. עבדה, המילרם. Tere mit Gemore, alles was wir lernen, in die Tere ist mir rumert alles, alle Unione der Recheres, alle Zeugnis, was die Goyim retten, was ein. Also jeder, das Megale, mir weiß was auch von die Tere. Und da bin ich ja noch auf Absuch im Dorf, mit dem Tanach, mit dem Damerer, Schmuel. Ach, das wird irgendwie wohl sagen, da. Die alle Sachen lernen uns ab, als mit der Doepes unten, was tut sich von den Chachomim, על הסודה פונדו הקש מדגזה האחות הקיצווה, ואין די סודה וזרת אוף הדיגות העידן עוד נשכן קיצווה, ונבית אמרו דם פוסיק, אין לו אירוע עשו אלויקים זו לא סכו, יעשה למחק אלוי, ווס בלייסן זיבר, זכרום וינשן ברוך השם המשתיצ'ן, חז דה השם מדם אלו, תות שימפי א', שננטר עוד תות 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 משתיצ'ן, ממש בדי, קומן דיקה, ווח מדיטק, מרוך הווח ישיב עוד אינכם תה, darf man sich vorstellen, dass alle Menschen ankommen, mit Kuhn werden alle, mit Chomes, mit allen Sachen, was Chazal um uns zugesagt, und der größte Postig, der Klein, schicke auf Teher alle die Woche in Kisete, und nie Akkoroi, Schein und Dalet, aber dem Klein, schicke Postig, auf dem war schon klar Israel, ברגע כותו, אין עזב דיך, וברחמים גדולים אקבצי. Der ganze Goleslet, guck nach Tog, was mit Marke sein, als ich mein Rega Koto in die ganze Foto in die Jahr. Ah, jo, der Racham im Doilem Akapzeh, mich schon gesagt vor Jahren. Was ist das, der Racham im Doilem Akapzeh, ey, das ist in der Rega Koto in. Warte schon auf dem, der Racham im Doilem, mit Brüßrach Mones, das Brüßrölem zusammennehmen, und schon menachem sein ganz klar Israel, dich leschono bekirel iseo, toch leschono ubircho iseo, alle Brüche, das wünsche ich zu, lekobe dem Siemtake von Perik Dalet, darf ich auch echt umwünschen, lekobe Elul, ach, wir spüren das für den größten Tag, also der Rebstadt uns zugeführt, Tage, Punkt 28, Chedoshim, Hoyach, Hoyach Chedoshim, von Jud Ir, wie man schon fährt gesagt, Jud Ir, Topschin Ein Tess, Altmemschen Jud Elul, Topschin Pei Alef, und wo ihr nun ist mit Sake gewinnen, noch Aschir und noch Aschir, 138 שיעורים, ברוך השם, פרק ד' עליין, עבד בוס נועם איתותים דם, ומשטרק תכין אמונך, עד משביר דרוג בין דם מדרש, שכר המון גבלדיק, אז בואי ראי למתגב, פדיגות העיד עליך, החוץ דר שכר פונדימיצווה, את הרגמת את שכר המון, ובפרט ובפרט, עתידו האסטר פונים, על סיבר צפשטלט, ומזאת בי, כל מיני גוטי אידן, צוין גוטי זכן, ונזום נוח הדח כס, מתגיביס השברקייטן, ופונדסטן שטרק מזר וייטר, ידור דסחר המון, לתוך זן הסך, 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 ג'סר, גוולדיק, בזון דרי שיורים פונדם עליקים, אנחנו פון חזל, בואי אבוי ברינה, מאוף תסת נחון קומם בן דמכת, יאיר אותו, אם לפנבין את שבשמיים, נזכה ונרכה ונראה, alle Brüche und alle Yeshua, Sakshiva und Achassim, et Zoi, velonu lekol Yisroel, besimcho Rabo, ashto bagolo bizman korri, venoimah, omen.